דברים. שאלה. השאלה אם התשובה סיפקה אותך ב-100%. אם לא, זה אומר שעוד יש שאלה. מה היית רוצה? לא לשלוט בזה, מה זאת אומרת? שנייה, לשלוט בזה במובן של לא לכעוס, או במובן של לא להראות שאת כועסת? בוא נתחיל בזה שאני אראה שאני לא כועסת. חשבתי שנגיד בוא נטפל בזה שאני לא אכעס, אם לא תכעסי, במילה את לא צריכה שום דבר לטפל. לא, כי נראה לי שלטפל בזה שאני לא כעס זה משהו יותר לכעוס. תראי, לגרום לך לא לכעוס זה כמעט בלתי אפשרי. נכון. אבל לגרום לך לכעוס פחות זה אפשרי. מה את אומרת? אפשר לנסות. מה מכעיס אותך יותר, הילדים, העובדים, או שזה אותו דבר, או שרק הביטוי של הכעס שונה? מה האמת? האם מול הילדים את מבטאת יותר כעס כי הם מכעיסים אותך יותר, או שבעצם הכעס הוא אותה רמת כעס, רק שפה אני מרגישה חופשייה לשחרר את הכעס, ופה אני מרגישה צורך להסתיר את הכעס. מה האמת? אני מרגישה צורך, אצל העובדים אני מרגישה צורך להסתיר את הכעס. למה? כי זה לא מראה טוב. כי זה לא נראה טוב, כי אז כאילו איזה מנהלת את אם את כועסת. אוקיי, ובבית תהיו טובה. גם כועסת. זאת אומרת שיכול להיות שבראש שלך, בדימוי העצמי שלך, את אומרת שמנהל כעסן הוא, זה לא לגיטימי כאילו, אבל אם הכעסנית זה לגיטימי, יכול להיות? יכול שיש לך אמונה כזאת שאומרת לכעוס כמנהל זה לא, לבטא כעס כמנהל זה לא הגיוני, אבל לבטא כעס כאימא זה כן הגיוני, יכול להיות? אני חושבת שלבטא כעס זה בסדר, שצריך. אז אני מניח שאת מתלוננת על המקרים שלא צריך. שאלה מתי צריך. את חושבת, אוקיי, אז מה היית רוצה? בוא נשמע, מה היית רוצה? אם זה תלוי בך, מה היית רוצה? בוא נתחיל ממה אני כועסת, בסדר? אני כועסת מבן אדם שאני אומרת לו לעשות משהו מסוים, הוא חוזר על אותה טעות. זה נראה לך שהוא חוזר, כן, הבנתי. זאת אומרת, אבל אני בעבודה זקרת, אוקיי. את כועסת כשאת אומרת למישהו לעשות משהו והוא לא עושה. בקיצור, בפרט, היא אמרת לו כבר כמה פעמים, והוא עושה עוד פעם. אוקיי, ומה השאלה פה עכשיו בעצם? מה היית רוצה שיהיה? היית רוצה שיהיה אם את אומרת למישהו לעשות משהו והוא לא עושה שזה לא יכעיס אותך? מה היית רוצה שיהיה? הייתי רוצה שהוא יעשה משהו מסוים ואני אכעס פחות. אופן כללי? אופן כללי. בואי נדבר על זה. את רוצה שאני מדבר על זה? כן. מה חשוב לך יותר, לכעוס פחות מה השני? שהילדים שלי יקחו יותר אחריות. את רוצה שהם יקחו יותר אחריות? כי אם הם יקחו יותר אחריות, אז פחות נטל עליי, ואז אני אכעס... אז בעצם את רוצה פחות לכעוס, זה אותו מטרה. כן. למה בן אדם כועס? כי המציאות נגד רצונו. כי המציאות שונה ממה שהוא רוצה שיהיה, נכון? עכשיו, מסקנה, אם את רוצה לכעוס פחות, או שתגרמי למציאות להיות יותר מה שאת רוצה, או שתרצי יותר את מה שהמציאות. תפעת מה אמרתי? אם את רוצה לכעוס פחות, אז או שתמציא דרך לגרום לכך שהמציאות תהיה יותר מה שאת רוצה, או שתמציא דרך לגרום לכך שאת תדעי לקבל יותר את המציאות, כפי שהיא, וגם אם היא לא מה שאת רוצה. לדעת לעשות גם וגם. אוקיי, ממה נתחיל? איך לגרום למציאות להיות יותר כרצונך, או איך לגרום לרצונך יותר לקבל את המציאות גם כשהיא לא כרצונך? שהמציאות יותר כרצונך? כן. אוקיי, אז במה המציאות לא כרצונך? בזה שאנשים לא עושים את רצונך. כן. מסקנה, אם את כועסת מכך שאנשים לא עושים את רצונך, ואת רוצה לכעוס פחות, בדרך של אני רוצה שהמציאות תהיה יותר כרצוני, את בעצם צריכה ללמוד איך לגרום לאנשים לעשות יותר את רצונך. נכון? אוקיי. סתם דוגמה, איך אני גורמת לילד לשמור על סדר בבית? תראה, אני אתן לך איזה תשובה, אבל אני רוצה לתת לך תשובה יותר גדולה. באופן כללי, את חושבת כרגע בצורה פרטנית. איך אני פותרת את הבעיה פה, איך אני פותרת את הבעיה פה. צריך לחשוב בצורה יותר אסטרטגית. איך באופן כללי גורמים לאנשים לעשות דברים. מה גורם לאנשים לעשות דברים? למה אנשים עושים דברים? למה אנשים לא עושים דברים? איך משנים מחשבות של אנשים? איך משנים רגשות של אנשים?
איך גורם לאנשים להאמין באמונות מסוימות, איך גורם להם לא להאמין באמונות מסוימות. ככל שתבין את זה יותר, ככה תוכלי יותר טוב לתמרן, לתמרן כאילו אחר כך אנשים אחרים. כי כרגע עדיין את חושבת באופן פרטי, אני מבינה מה אני מתכוון? כן, שזה לא בכך רע, אני רק מביא לך... אין לי בעיה, אתה יכול להגיד שזה רע, אתה יכול להגיד שזה טוב, זה לא משנה, אני, מה שמעניין אותי, אני רוצה לשים את זה במציאות בשביל לראות שזה פרקטי. אני מבין, אבל אני אומר שאם את כאסטרטגיה אומרת, אני רוצה שהמציאות תהיה יותר כרצוני. אוקיי, אז תסביר את זה כאסטרטגיה ואני אקח את זה למקום שלי. אני רק קשה, אני מסביר לך בעיקרון, כי אסטרטגיה זה גם ללמוד הרבה דברים. אני אתן לך תכף דוגמה לגבי מה שאת שאלת. אני אומר, אבל כעיקרון, במקום לחפש איך לפתור בעיות פרטיות, תנסי איך אני באופן כללי לומדת, נגיד, לשכנע יותר טוב. אני מסביר לך איך לומדים את זה, על ידי שמבינים את מנגנון הפעולה של האדם. אם לומדים למה אנשים עושים ככה, למה אנשים אוהבים דברים מסוים, לומדים באופן כללי. אז ממילא אחר כך יותר קל לך לשכנע, כי את יודעת איך המוח שלו עובד, אז את יודעת מה צריך לעשות כדי שהוא יעשה משהו. אוקיי, עכשיו בוא ניקח... אתה הבנת מה אמרת את התשובה? בערך. אוקיי, בואי ניקח אצלך. מה רצית, נגיד, מה שאלת לדוגמה? דברי, מה אמרת לגבי ילד? אני גורמים לילד, לקחת יותר אחריות בבית, לשמור על סדר מסוים. מה את רוצה, לגרום לו לשמור על סדר או לקחת אחריות? זה היה נוח, לא? לא. תגידי מה את רוצה, אני לא יודע, אולי זה לא דבר. תגידי מה את רוצה יותר, מה חשוב לך יותר? שהוא יאמץ את המודל של אני לוקח אחריות, או שהוא יוודא שהחדר יהיה מסודר. מה חשוב לך יותר? אחריות. אוקיי, אז בוא נגדיר, אני רוצה לגרום לילד שלי לקחת יותר אחריות. מה זה אומר עבורך לגרום לילד לקחת יותר אחריות? זה אומר שאם הוא לקח משהו, שיחזיר אותו מקום. שאם הוא לקח משהו, שיחזיר אותו למקום. לדוגמה, לא, לדוגמה, הוצאת את המשחק מהארון, סיימת לשחק, תחזיר אותו לארון. משהו כזה, נניח יפה. עכשיו, מה זה אחריות? אחריות, כשאחריות, מה יש לפני אחריות? לפני שמישהו לוקח אחריות, הוא גם צריך לחשוב שמשהו צריך להתבצע בכלל. אחר כך הוא צריך לחשוב שזה באחריותו. האם אנחנו בטוחים שהילד בכלל מבין שצריך לחזור חזרה לארון? מה? מה זה התבצע? מה זה צריך לחשוב? אני אומר, כדי שמישהו ייקח אחריות על משהו, לפני כן צריך לוודא שהוא בכלל יודע שהדבר הזה צריך לקרות. אוקיי. הוא יכול להיות שהוא יגיד, אני מאוד אחראי, רק לא צריך לבצע את זה. או מה זה משנה שזה על הרצפה? כאילו, את מניחה שהסיבה שהוא לא מחזיר את הצעצוע לארון, זה כי הוא מסיר מעצמו אחריות. אבל מאוד יכול להיות שהוא לוקח אחריות על מה שחשוב לו, אבל זה פשוט לא חשוב לו, לכן לא אכפת לו. זאת אומרת, יכול להיות שפה מה שצריך זה לא ללמד אותו איך לקחת אחריות, אלא להסביר לו שבמסגרת האחריות שלו זה גם לשים את זה בארון בחזרה. הסברתי. אני יודעת שהסברת, אבל זה לא אומר שהוא הבין. ואולי, אז איך גורם לו להבין, מה שאני רוצה שהוא יבין. אז אנחנו מחפשים קודם כל מה שורש הבעיה. האם שורש הבעיה זה שהוא אומר, אני לא אחראי למה שקורה לי, האם שורש הבא שהוא לא מבין מה הוא רוצה, אנחנו מנסים למצוא מה בדיוק החוליה החסרה בשרשרת. תראה, אני יכולה להגיד לך ש... קצת לדוגמה נגיד. אני כן אתן לך דוגמה. במהלך החופש הייתה סיטואציה, אמא עשינו לך הפתעה. אמרתי, אופ, מה עשיתם לי? תבואי הביתה, תראי. באתי הביתה, פתחתי את הדלת. וחשכו עינייך. חשכו עינייך במקום הטוב, כן? ראיתי בית מסודר למופת, יותר טוב ממה שהמנקה מביאה לי את הבית. הייתי בהלם טוטלי. לא האמנתי שהם מסוגלים. ראית שם כל זה? לא, תקשיב, שטפו, ניקו מתחת לספה, לא ישבו כלים בקיור. ילדים, אני מדברת איתך על 8-7. לא הגיוני. אולי הם הזמינו את המנקה. לא, לא, תקשיב. עזוי. אוקיי. זה קרה שבוע ימים. שבוע ימים נכנסתי לבית למופת. פיקס. אחרי זה חזרתי, ועכשיו אנחנו התחלנו את השגרה של בית ספר וזה רגיל. הבית, קטסטרופה. למה עשו לך את זה? למה עשו לך לדעתך את זה באותה פעם? למה הם סידרו את הבית? רגע, ואת בעצם אומרת, אני רוצה שהם ייקחו אחריות. אבל מה האמת? האם הם חושבים שזה באחריות שלהם לסדר את הבית? זה לא האמת. ואת אומרת, איך אני גורמת להם להיות יותר כמו פעם, נכון? אבל מה האמת? האם באמת לקיחת אחריות פירושה לסדר את הבית? זאת באמת האמת, זה מה שילד חושב שבתחום אחריותו. זה לא האמת. אבל אם אני באה לילד ואני מסבירה לו שזה הבית שלו... שבתחום אח... גם? לא, זה לא בית שלו, זה לא בית שלו, זה בית גם שלו. כי אם זה בית שלו, הוא אגיד לך, תגידי לי מה לעשות. נכון,
נכון, בסדר, גם שלו. גם הוא, יפה, ולכן גם את צריכה לסדר את הבית. והוא חושב, יכול מאוד להיות, שהוא חושב שכילד תפקידך כהורה להגן עליו ולתת לו לשחק כמה שהוא רוצה, וכשהוא יהיה גדול, גם הוא יסדר את הבית לילדים שלו. יכול להיות שזאת האמונה שלו. יכול להיות שהוא לא חושב, זה בכלל בתחום אחריותו לסדר את הבית. יכול להיות לדוגמה שהוא חושב שילד צריך כמה שיותר ליהנות, ילד צריך כמה שיותר לשחק. יכול להיות שיש לו אמונה כזאת. מה, אני אבת שלך? יפה, בדוגמה, נכון? כי הוא לא חושב שזה בתחום אחרות התפקיד שלו. אז זה לא איך... אי, לא, אבל אני מנסה להסביר לך, זה לא לשאול איך אני גורמת לקחת אחריות. כי הוא לוקח אחריות, כי זה לא המקרה. פה זה מקרה שהוא חושב שזה לא בתחום אחריותו בגלל. ולכן מה עושים? אני יכולה לשאול אותו, מה אתה חושב שהוא בתחום אחריותך בבית? לא, למה לא לשאול אותו את זה? כי זה לא משנה מה הוא חושב, משנה מה את חושבת שבאחריותו, נכון? אוקיי. את רוצה שהוא יגיד לך מה הוא חושב? הוא יגיד לך, אני אין לי שום אחריות. אני אחריותי לשחק, אני לא יודע מה את נקי. טוב, גם כדי לאסוף מידע, לראות כמה... כן, אני לא יודעת מה הוא חושב. עד כמה הוא רחוק מהגדרה שלו. מה עושים בכזה מקרה? שלב ראשון גורמים לו לחשוב שבית מסודר זה יותר טוב ובית לא מסודר. לפני מי אחראי? קודם כל, שפה בראש יושב לו, וואלה, בית צריך להיות נקי. בית חייב להיות נקי. מאוד כדאי שהבית יהיה נקי, מאוד חשוב שהבית יהיה נקי. קודם כל, ולכן, אמא מנקה. לא משנה מה, אבל קודם כל שיהיה ברור שזה חשוב. כמו שאני אמרתי לך, קודם כל שיבין שזה צריך להתבצע. אחר כך, אתה יודע, אתה עכשיו צריך לבצע את זה, אוקיי? קודם כל שיבין שזה חשוב. למה? כי אם את ישר תתחילי ואתה צריך לעשות, הוא יגיד, אבל זה לא חשוב בכלל. תבין את החשיבה? עושים מובנה. כדי שמישהו יגיד, אני עושה, הוא קודם כל צריך לחשוב שצריך, איך הוא צריך לחשוב שהוא צריך, רק הוא צריך לחשוב שהוא רוצה לעשות מה שהוא צריך. עושים מסודר. השלב ראשון, מה אנחנו עושים? מה את רוצה? שהם יהיו באופן כללי יותר מודעים לנקרא וסדר בבית? זאת ההגדרה? נגיד, כן. למה נגיד? חד מן. לא, כדוגמה. כן, כדוגמה. לא, את לא מצפה שבאמת ינקו וישטפו וזה וזה, נכון? לא. למה לא? כן. תשלמי להם כמו למנקה ותראי שם נקים לך את הבית. זה בטוח. כל פעם שאני שמה כסף, דברים קורים. אוקיי. זה מוטיב, אין מה לעשות. מוטיב מרכזי. כן. אוקיי. הלאה, אז שלב ראשון מה עושים? אבל את רוצה שבלי כסף הם יעשו את זה, כי אף אחד לא משלם לך, נכון? קצת מנקה אני משלם לך. את חוסכת כסף, אז זה כאילו שילמת לעצמך. כן. אוקיי, אבל אז יש לך יותר כסף, את מוצא אותו מישהו אחר, אז לא חוסכת לעצמך. טוב. עכשיו ככה, דבר ראשון, את צריכה לשכנע אותם ש... לגרום להם לחשוב ש... בית מסודר ובית טוב. נכון, איך עושים את זה? אני יכולה לבוא אליהם כשהבית מסודר, לשאול אותם, כיף לכם כשהבית מסודר? לא. למה? למה? כיף לכם, מה? רגע, יכול להיות שגם לא כיף. לא, לא, זה בסדר שלהם, הוא כבר קולט מראש את המהלך הבא, אז בוא תסדר בבקשה. לא, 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 זה בסדר לנו, אנחנו מסתדרים תמיד. יכולה לשאול את שבא, איזה יופי, איך נקנו את הבית כאן? הנה, דוגמה, דוגמה, דוגמה. כל פעם שהנקה מסדרת, וואו, איזה בית יפה, איך נקטנו את הבית, איזה כיף לנו עכשיו. דוגמה, הנה. אמרתי. חכי רגע, שנייה. לא, אבל את מחפשת גם את עצלונית. לא, אבל אני כבר הייתי שם, אמרתי את זה, זה לא קרה כלום. אני אמרתי את זה כל פעם שאני נכנסת לבית. בסדר, אבל זה לא מספיק נקי, צריך לגרום לילד להשתכנע, צריך לגרום לילד לרצות שהבית יהיה נקי. תראי, אם הילד לא ירצה שהבית יהיה נקי, אז הוא ינקה את הבית רק מפחד, בסדר? וזה לא יעבוד. אני מסביר לך, קודם כל לגרום לו לרצות. קודם כל הוא צריך לרצות שהבית יהיה נקי, לפני מי מנקה? קודם כל שהוא ירצה שהבית יהיה נקי. איך אנחנו גורם לילד לרצות שהבית יהיה נקי? אז מה עושים? נגיד לך מה עושים. מה הילד רוצה? מה הילד לא רוצה? איך אנחנו גורם לו לחשוב שאם הבית יהיה נקי הוא יקבל את מה שהוא רוצה? אם הבית לא נקי הוא לא יקבל את מה שהוא רוצה. מה נגיד חשוב לילד? נגיד מפחד לעלות למעלה, מפחד לעלות למעלה, מפחד להתעכל בדברים כי הבית לא נקי. אני סתם, אני אתן דוגמה, אני... רבנתי. קודם כל צריך לחשוב, אם תרצי לחשוב עכשיו, אבל אני מסביר לך, קודם כל, לגרום הילד לחשוב, קודם כל הילד צריך לרצות שהבית יהיה נקי. מבחינתי, שהוא אפילו ירצה שאת תנקי, ואיך למה את לא מנקה? מתי תנקי את הבית? קודם כל, שהוא ממש ירצה שהבית יהיה נקי, או שהרבה יותר ירצה שהבית יהיה נקי. שלילד באופן אישי, באופן פרסונלי, יהיה חשוב שהבית יהיה נקי. לא שהוא יאמין שבית נקי זה נחמד.
כי לשחק זה הרבה יותר נחמד, ולבלגן בלי לסדר זה עוד יותר נחמד, אוקיי? אבל הוא צריך לרצות שהבית יהיה נקי. איך אנחנו גורם לרצות שהבית יהיה נקי? משם הדרך יותר קצרה, מסכימה איתי? איך גורם לילד לחשוב שבית נקי זה יותר טוב? איך זה משרת את האינטרסים של הילד? לא, עזוב אותך שם מכסף. לא, זה לא נכון, עזוב, זה לא הפתרון, זה הפתרון אתה חושב? רוצה כסף. לא, חוץ מזה, לא, חוץ מכסף, איך זה משרת? אבל יש לו אחריות בסיסית בבית, בסדר. אי אפשר כל דבר כסף. מה אתה עושה שהוא יבקש על העלאה במשכורת? מה, תקחים איתי על הכסף גם ככה. אסור גם להעסיק אותו, לבקש עליך פיצויים, פיתורים. כן, איך זה משרת את המטרות האישיות של הילד? בלי כסף עכשיו, לילד יש מטרות בחיים. האם זה משרת את המטרות שלו? אני אתן לך דוגמה. בוא נתחיל בזה שהטריטוריה של הילד תהיה מסודרת, נכון? מסכימה, יש את האזורים של הבית, יש את האזורים של הילד. האם לילד יש אינטרס שהאזור שלו יהיה מסודר? נגיד לדוגמה שהוא בא לחדר ואומר, אני לא מוצא איפה זה, איפה זה, איפה זה. איפה ששמת. אתה רוצה לדעת איפה זה צדר. לדוגמה. אני סתם, אתן דוגמה. קודם כל להראות לו מתי, האם את צריכה עכשיו להתחיל לנהל פנקסנות. איזה דברים מתלוננים שקשורים לסדר, לחוסר סדר בבית? אין פנקס. תראה, אנחנו צריכים שהבית יהיה יותר מסודר, ואז ככה וככה. איזה דברים טובים יוצא להם מזה שהבית מסודר? נגיד שיש לו מקום לשחק, שהוא מוצא את הדברים בקלות. איזה דברים טובים זה נותן לילד? אוקיי? אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. אפילו נגיד שאני אומר, אני רוצה לאכול. זאת אומרת, לא, אבל אין צלחות. כל הצלחות בקיר מלוכלכות, אין איך לאכול. זהו. אתה רוצה לאכול, לך תשטוף צלחת. לא, כי מה הוא מניח? הוא מניח שמישהו אחר ישטוף את הצלחה, אבל הוא לא רואה שמישהו היה צריך לשטוף את הצלחה בשביל שהוא יאכל. בסדר, נותן לך כיוון, בסדר, לא אומר לך, תגיד, אל תאכל, אם לא נגיד לך, אז אני לא אוכל, בסדר? אני נותן לך כיוון להגיד דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שהוא רוצה לאכול, תמתין, אני אשטוף צלחות שאין לנו איך לאכול. אוקיי, יפה, עכשיו ששטפתי את הצלחות, עכשיו יש לנו איך לאכול. ולא לשטוף הכל בבת אחת, ואז הוא פתאום צריך משהו, טוב, אחר כך אני אתלך לשטוף, ואז יהיה לנו, הולך לשטוף, ואז יהיה לנו, כל פעם יצור להתמאה. אתה רוצה לאכול מסודר, בבקשה, צריך לשטוף את הכלים. הוא צריך מזלן דעת, גם מישהו צריך לשטוף. מבינה? סתם דוגמה, לבדוק מה הדברים בשוטף ביום יום, שהילד התחיל להעריך איפה הסדר וניקום משרתים אותו. הבנו את המסלול הזה? אבל תזכרי שהילד לא אמור לרצות שהבית יהיה מסודר מאותן סיבות שאת רוצה שהבית יהיה מסודר. אל תנסי לשכנע את הילד לסדר את הבית כי את רוצה. כי את רוצה זה אינטרס מאוד חלש. וגם האינטרסים שלך הם לא אינטרסים שלו, יש לו את האינטרסים שלו. אחרי ששכנענו, מבינה? אחרי ששכנענו אותו שהוא חושב מהאינטרסים שלו שזה טוב שהבית יהיה מסודר, מה השאלה הבאה? ירצה. לא, עכשיו הוא כבר רוצה, הוא כבר מתחיל להגיד, אמא, שטפת כלים, יש כלים לאכול, את צריכה להביא אותו למצב שהוא אומר לי, תגידי, יש כלים נקיים שאפשר לאכול? שהוא יבין שלא אוכלי, שהאוכל לא במעצור, מישהו צריך לשטוף את הכלים לפניהם. שכאילו שהוא ממש יהיה מודע לזה. זה אחר תהליך. את רוצה שהם יסרבו את הבית? את רוצה לחסוך את הכסף שלהם לשלם להם כל פעם? יש. שוט. זה יותר טוב. אל תשתמשי בשוט, ומה יקרה אחרי שהשוט לא יעבוד? אפילו את השוט עלייך. שוק. יש פתרונות לאורך זמן, יש פתרונות לטווח קצר. כי אז יהיו לך בעוד יותר קשות אם תשתמשי בשוט. כי אז עכשיו ששוט זה פתרון לבעיות, ואז זה לא, בסדר, בסדר. ברור, נו, איפה הלכתם? סתם, זה היה בשביל הרמור. דיברנו על השוקרים. בטיזר חשמלי. אוקיי, אחר כך, באופן כללי, צריך להסביר את הקטע של החלוקת, שיש חלוקת תפקידים, ושאנשים בקבוצה, כל אחד נותן יד, ודברים אחרים אפילו, נגיד הולכים לטיול ביחד, בוא נחלק את המשימות בינינו, מתחילים בטיול, הולכים לזה, בוא נחלק את המשימות, מה אתה אחראי, מה אתה אחראי, מה אתה אחראי, ודברים שמחוץ לבית, אז אומרים, טוב, מי אחראי לסדר את זה, מי אחראי לסדר את זה, מי אחראי לסדר את זה, כי הוא כבר התרגל שכל אחד אחראי על משהו. סתם, דוגמה. כיוון.
ועכשיו נלך על הכיוון ההפוך, ולמה הם לא רוצים לסדר? תמיד צריך ללכת גם על זה, ולמה הם לא רוצים לסדר? כי הם מתעצלים, כי הם... אתה צריך ללמד אותם שבחיים הכי חשוב זה לא רק ליהנות. נגיד, כל פעם שאתה אומר את עצמך, לך ליהנות, אני אסדר. אז בעצם אחר כך שאת אומרת, לא תסדר, אומר לך, לא, אני רוצה ליהנות. סתם, כדוגמה. צריך להעביר להם, צריך בקיצור, לשבת מסודר, זה מערכת אמונות שמתפעלת את הבן אדם, לראות מה הם מאמינים שגורם להם לא לרצות לסדר, מה הם צריכים להאמין כדי שיגרום להם לרצות לסדר, ולהתחיל סעיפים, איך אני משכנעת אותם שככה, איך אני משכנעת אותם שככה, שככה, שככה. ואני אגיד לך עוד דבר, שהרבה פעמים גם כן בסוף הילדים הם כמוך. זאת אומרת, אם את היית יכולה לא לסדר, את היית מסדרת, אם הייתי יכולה לא לסדר... לא, אבל הילד יכול לא לסדר, לכן הוא לא מסדר. אם נגיד את אומרת, כן, אני אוהבת לסדר, כיף לי לסדר, גם זה המסודר, הייתי מסדר.